לרפואת רבי מימון בן רוחמה רחל, כל חולי עמו ישראל וכל הפצועים מעמו ישראל, שנזכה לישועות גדולות. מרים בצרה. ויאמר השם אל משה אמור אל הכהנים ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו. אומר המדרש, עד אהוד הכתיב, יראת השם טהורה עומדת לעד. דרך רמז, המפרשים אומרים, יראת השם כשהיא טהורה, היא לא חיצונית, אז היא עומדת לעד. בכל אופן, אומר המדרש, אמר רבי לוי, מיראה שנתיירא אהרון מלפני הקדוש ברוך הוא, זכה וניתנה לו פרשה זו שאינה זנה ממנו, ולא מבניו, ולא מבני בניו, עד סוף כל הדורות. ואיזו פרשה? זוהי פרשת המת, שנאמר אל הכהנים ואמרת עליהם, הנפש לא יטמע בעמיו. שזו הפרשה צריכה באמת זהירות, גם בדורות הללו, שכל אדם שהוא כהן צריך להיזהר מטומאת מת. דווקא מן האדם שיש לו מצב שהוא צריך ללכת לבית חולים, אז לפעמים יש עזרה לכהנים לא להיכנס לבית חולים. דווקא מן שכהן אסור לו להיכנס לקברי צדיקים, כמו שהעריך בזה בשו"ת יחווה דעת. יש אנשים שנכנסים לקברו דרשב"י. זה לא מוסכם בהלכה. אז צריך להיזהר, כמו שאומר המדרש כאן, זכה וניתנה לו פרשה זו, שאינה זזה ממנו ולא מבניו ולא מבני בניו עד סוף כל הדורות. אדם לא יכול לומר, הציווי שלא להתאמות למת, זה לאהרון הכהן. לא, זה לכל זרוע אחריו. אבל, שואל הזר השמשון, וכי רק המצווה הזו קיימת לדורי דורות, ויש להקשות, וכי מצווה זו לבד נוגד בכל הדורות, והלא, אסור לכהן להתחתן עם גרושה וחללה. עד היום, כהן, אסור לו להתחתן עם גרושה וחללה. וכהן שמתחתן עם גרושה, צריכים להלקוט אותו, שיוציא אותה, והוא לא עולה לדוכן, אם רואה חזן, והוא יודע שיש כהן שעולה, שנשוי לגרושה, צריך להגיד לו, אדוני, תרד מהדוכן, אסור לך לעלות לדוכן. עד, אומרת הגמרא, שהוא יקבל על עצמו, שהוא לא יהיה איתה. כהן מותר באלמנה, יעשה תיקון אלמנה ויקח את האלמנה. אבל אי אפשר שכהן יתחתן עם גרושה. אז אם כן, גם המצווה הזו נוהגת בדור שלנו. אז מה העניין של להבטיחו על מצווה זו בדווקא? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, שואל הרב, מה ההיראה שהייתה לאהרון? מלמד שנתיירא אהרון מפני הקדוש ברוך הוא. ממה נתיירא? אלא אומר הרב, ידוע שעם ישראל בעומדם על הר סיני זכו לפסיקת הזוהמה שנכנסה בחטא אדם הראשון. ורבנו אוהיים הקדוש וכמה מקומות בספריו מעריך בדבר הזה, באורך גדול, גם רבנו הבן איש חי, שעם ישראל בעת שעמדו על הר סיני פסקה זוהמותן. ואז כתוב, חרות אל תקרא, חרות אל החרות. חירות מיצר הרע, חירות מלאך המוות. על ידי קבלת התורה, חזרו למצב של אדם הראשון קודם החטא. אמנם, לא הרחק, נפלו עוד פעם. איפה? בחטא העגל. חטא העגל גרם מיתה וטומאה לעולם. זה אומר הרב. ונראה לבאר על פי מה שידוע, שהמיתה והטומאה באה לעולם מפני מה שישראל חטאו בעגל. שלפני כן היו בני ישראל ניצולים מיצר הרע ומלאך המוות על ידי קבלת התורה. עכשיו, אז מה היראה שהייתה לאהרון? אומר, והיראה שהייתה לאהרון קודם שהקריב על המזבח, כמו שכתוב בפרק ט' לעיל, שהיה אהרון ירא לגשת למזבח. למה? היה זה מחמת חטא העגל שגרם לישראל. למה? מכיוון שאהרון כביכול אומר, אני גרמתי לעם ישראל להזיר תומת מת. על ידי חטא העגל חזרה המיטה לעולם. אני כביכול בעשיית העגל הזרתי תומת מת. נמצא שעניין היראה שהייתה לאהרון, עניין התומה שהיה בבני ישראל, שורש שניהם בא מדבר אחד, שהוא חטא העגל. והנה בפרשת התומה, כשהזיר הקדוש ברוך הוא את הכהנים על התומה, חשב אהרון, דמי יתאחל שמאחר שנטמע הכהן, פחה ממנו הקדושה, ומעתה מותר לו להתאמה. וכן בזמן הזה, שאי אפשר להתאר שאין לנו אפר פרה אדומה, ומילא יהיה מותר להתאמה,
ולא תתקיים מצווה זו לעולם. לכן בא הקדוש ברוך הוא ואמר לאהרון, לא, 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 אל תפחד מזה, מעשיית העגל, שעל ידי כן פרחה ממך הקדושה ומותר לך להתאמות. אומר לו, אומר, ובא הקדוש ברוך הוא והבטיחו, שאף כשלא יוכלו להתאר, אפילו בזמן הזה כמו שאמרנו, שאין לנו אפר פרה אדומה, וישארו טמאים, נשאר עליהם האיסור להוסיף טומאה. ויסוד הבטחה זו הוא להורות, שהקדוש ברוך הוא שוכן איתם בתוך טומאותם. שאם היה האמת שהקדושה על חלה, בוודאי שלא היו מצווים בכל פעם שלא להתאמן באמת, הועילו וכבר הם טמאים. אבל שואל הזרע שמשון, אי גופה צריך להבין, למה באמת אהרון הכהן, שהוא עשה את העגל, שיש לזה הסברים, אהרון לא סתם עשה את העגל, הוא זבוח לפניו, רצה להציל אותם, בכל אופן, למה באמת, אם חזרה המיטה, כן, על ידי חטא העגל, לכאורה היה צריך להיות, שתשולן ממנו הקדושה, ויהיה מותר להתאמות באמת. אומר, והטעם שזכה אהרון לכך, שהקדוש ברוך הוא שורה עמנו אב וטומאה, לכאורה היה ראוי שבעת טומאתנו יסתלק מעמנו. משום שאף שאכן בוודאי לא עשה כראוי שסייע לישראל לעשות את העגל. מכל מקום, היות ונתבייש מעצמו על מעשיו. כמו שהבנו ברש"י, שהיה אהרון בוש לגשת למזבח. משום כך מהל לו הקדוש ברוך הוא. למה אומרת הגמרא בברכות י"ב עמוד ב', כל העושה דבר עבירה ומתבייש בו, וחלים לו על כל עוונותיו. כן. אבל מה, אומר הזרע שמשון, הבושה והיראה שהייתה לאהרון, זה לא היה היראה שמחמת העונש. שאהרון פחד, הנה, הקדוש ברוך הוא יעניש אותי, לא. הוא אומר, ויראתו ובושתו של אהרון, הייתה יראת הרוממות, שבאת מחמת פחד התקרבותו להשם יתברך. ויראת הרוממות, הרי כתשובה מאהבה, תשובה מאהבה, אמרנו פה שבוע שעבר, או לפני שבועיים, היא מזכה את האדם שעושים לו זדונות, הופכים לו את זה לזכויות. ומשום כך, אף שמעשה העגל גרם להביא לעולם את המיטה, ואת הטומאה ואת צילוק השכינה, מכל מקום בושתו ויראתו של אהרון, כשבא להתקרב למזבח, גרם לו שיהיה לו זכות זו מצווה, שנהפך אצלו עניין חטאו בעגל למצווה. זה אפל ואפל. אומר, על ידי הבושה שהיה לאהרון, ועל ידי הצער וההרתה והתשובה מהאהבה שהוא עשה, זה נהפך את סוג'י המצווה. הוא ממילא זכה להמשיך שאף כשיהיו עם ישראל בטומאה, עדיין תשרה השכינה בתוכנו, ותהיה מצווה זו של קדושת הכהנים, קיימת לעד ולעולמי עולמים. היוצא לנו מכאן, שיש הבדל בין אדם שעושה עבירה, הוא ממשיך הלאה, לבין אדם שעושה עבירה והוא מתבייש בה, הוא מתהרט, ובמיוחד הוא עושה תשובה מאהבה, זה דבר גדול. פסוק אומר, אמור על הכהנים בני אהרון, לנפש לא יתאמה בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולביו, וכו', שבעה קרובים. אז הפסוק מלמד שאסור לכהן להתאמה למת. אבל אם זה קרובים, מותר לו להתאמות למת. זה בכהן אדיוט. אבל כהן גדול, ממשיכה התורה שדינו חמור יותר, אסור לו להתאמה גם לשבעה קרובים. יש שבעה קרובים, הלו, אב, אם, בן, בת, אח, אחות, אשתו. זה שבעה קרובים. מת מצווה שלנו לטפל בו, כן. אבל זה לא מדין קרוב, זה מדין מת מצווה. עכשיו, יש פה שאלה ידועה. שימו לב, שקראנו כהן אדיוט, מה כתוב? כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו. אז הקדים את האם, האמא לאבא. עכשיו נבוא אצל כהן גדול. מה כתוב אצל כהן גדול? לאביו ולאמו לא יתאמה. בא אבן עזרא. בא אבן עזרא ושואל כאן, למה לגבי כהן אדיוט הקדימו את מי? כן? לגבי כהן אדיוט הקדימו את מי? את האמא לאבא. לגבי כהן גדול הקדימו את האבא לאמא. אז אומר אבן עזרא, לגבי כהן אדיוט, וטעם שהזכיר אמו קודם האב, כי הזכר היה יותר מהנקבה ברוב. דיינו, אומר אבן עזרא, שהאבא בדרך כלל יותר חי מהאימא. אז,
אז לכן, מבחינת סדר הזמנים, ההתעסקות בקבורת האם קודמת. זה המפרשים אומרים, מכיוון שנשים יולדות ומסתכלות בלידות שלהם, נהלשות לכן. אבל הקשו על זה רבים. אם מה שהמקרא מקדים את בכהן עדיות, את האמא לאבא, בגלל שאמא נפטרת בדרך כלל קודם אבא, אז למה בכהן גדול כתוב לאביו ולאמו, לא יתאמה? מה זה שונה? אלא ידועים דברי הגמרא במסכת ראש השנה דף י"ח. אומרת הגמרא, רבה ואביה מדבית עלי קעתו, והם נגזר עליהם למות בהיותם בחורים, כמו שכתוב בפסוק, ומרבית ביתך ימותו אנשים. טוב, אבל בפועל הם לא מתו בבחורותם. רבה, אומרת הגמרא, חי 40 שנה, אביה חי 60 שנה. אומרת הגמרא, למה זכה אביה להאריך יותר מרבה? אומרת הגמרא, רבה עסק בתורה, אביה עסק בתורה ובגמילות חסדים. רואים מכאן שגמילות חסדים היא פועלת להאריך ימיו של אדם. עכשיו, כתוב בגמרא שהאדם שהיה רוצח בשוגג, הוא היה הולך לעיר מקלט והיה יושב שם, זה כתוב בתורה, עד מות הכהן הגדול. בינתיים כתוב במשנה, אם אותו יש של כהנים גדולים היו מספקות להם מים ומזון כדי שלא יתפננו על ביניהם שימותו. למה? הרוצח היה אומר, יאללה, מתי ימות הכהן הגדול, כבר נצא מהעיר מקלט. אז האמא של הכהן הגדול, זה שמעתי ממרן הרב עובדיה פעם, היה אומר, היו מביאים להם שוקולדים או מולדים, דברים, היו אומרים להם, אל תתפללו. מכאן בעלי המוסר אומרים, רואים מה זה כוח תפילה. אדם רוצח בשוגג, עומד ומתפלל לקדוש ברוך הוא על מי? על הכהן הגדול שימות. צריכים להביא לו איזה שוחד שהוא לא יתפלל. חאורה נגיד, מה? מכאן רואים שתפילה מעומק הלב היא בוקעת הרקעים. לא יעזור שום דבר. בכל אופן, אז רואים שכאן הם עשו גמילות חסדים. אז כמה שהם עשו גמילות חסדים, לכן יש להם אריכות ימים. אמותיהם של כהן גדול, יש להם אריכות ימים. לכן, בכהן עדיות לא שייך את העניין הזה של האריכות ימים. לכן, יש לנו את דברי אבן העזרה, לאמו ולאביו. אבל בכהן גדול, שהאימהות היו עושים גמילות חסדים, אז היה להם אריכות ימים. לכן, בכהן גדול כתוב, לאביו ולאמו לא איתם. זה אומרים בעלי המוסר. המהר"ל דיסקין אומר, מה שאתה אמרת רבי אברהם, אומר, הכהן גדול באותם הימים, מי זה היה? אהרון הכהן. אז לא היה שייך הציווי לאביו ולאמו לא איתם, מכיוון שהוא עושה שם החשבון שאביו ואמו כבר מזמן מתו. אז הציווי למי היה צריך להיאמר? לאלעזר הכהן, בלא של אהרון, שהוא ממלא מקומו של אביו. הוא יהיה הכהן הגדול תחתיו. אז במילא מובן למה הקדים הכתוב אביו לאמו. כי מה נאמר שהקדים הכתוב אמו שבה הוא צריך להתעסק קודם? הרי אם תמות אמו, כל עוד לא ימות אביו, לא יהיה אלעזר כהן גדול. כי כל זמן שאהרון אביו חי, הכהן גדול יהיה אהרון ולא אלעזר. אז לא חל עליו הציווי. לכן ביחס לכהן גדול, מקדים הכתוב את אביו ולא מקדים את אמו. אבא שלו לא יהיה כהן, לא? מי? נכון, נכון, בסדר. אבל כלפי הזה, כלפי ה... כן, מה אומר? בקצרה, בקצרה, נו. איזה הפוך היום, לא? אה? איזה הפוך היום? היום, לא יודע. אני לא בדקתי את הסטטיסטיקות של... בכל אופן, אני רוצה להגיד לכם עוד דבר, ש... אנשים יותר מאריכות ימים. טוב, אז תשמעו, כמה שאמרתם את זה, אני אגיד לכם איזה דבר. אומר הגאון רבי אברהם פלאצ'י, ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים. מה פירוש הפסוק הזה? אומר הגאון רבי אברהם פלאצ'י, מביא את התוספות ואת מה שאומרים המפרשים, שבדרך כלל נשים מתות קודם הגברים. אומר, אבל פה יש פלא לפסוק. ואברהם ושרה זקנים באים בימים. בשלמה, אם היית אומר, ואברהם זקן בא בימים, מובן, כי דרך... לגבר שיאריך ימים. אבל איך שרה האריך הימים? אלא ידוע מה שכותב המאחו, מביאו הרב חידה בכמה מקומות, שכל אדם יש לו קצבה של דיבורים בעולם הזה, לא דברי תורה. דברי תורה, כמה שאתה תדבר יותר
מרבה תורה, מרבה חיים. אדם יש לו קצבה של דיבורים, לא דיבורים אסורים גם, דיבורים שהוא ממלמל, שאדם מוציא, צריך לדעת, כל דיבור ודיבור שאתה מוציא, זה חלק מהחיים שלך. אם אדם יהיה יותר מדי דדברן, אז הוא ימות מהר. אז לפי זה אומר רבי אברהם פלאצ'י, כתוב בגמרא, שנשים מרבות שיחה. אז זה עוד טעם, למה נשים מתות קודם הגברים? מכיוון שאומר המאה, יש קצבה של דיבורים. הנשים מרבות לדבר יותר, אז הקצבה של הדיבורים נגמרת ונפטרות. אומר, וזה מה שכתוב בפרשה. ואברהם, ואברהם ושרה הזקנים באים בימים, ואם תשאל למה שרה האריכה הימים, חדה להיות לשרה אורך כנשים. שרה מעטה את דרך הנשים שמדברות. היא הייתה באוהל, לא הייתה בפטפטת פטפוטים מיותרים. הייתה יושבת באוהל, עוסקת בקריאת תהילים, עוסקת בהכנסת אורחים, לכן האריכה הימים. אז אישה שרוצה להאריך ימים, למרות שלפי כללי התוספות והראשונים והבן עזרא, אז יכול להיות שהיא לא תאריך ימים, אבל ידי זה שהיא תמעט בדיבור, בדיבור האסור כמו שאמרנו, או בדיבור המיותר, אז בזה כן יאריך ימים. הגאון רבי יונתן אייבשיץ פה שואל שאלה גדולה. מה זה אמור אל הכהנים בני אהרון? מה זה הכפל? אחי, יש כהנים שאינם בני אהרון? או בני אהרון שאינם כהנים? אלא הוא מתרץ, כתוב בגמרא מסכת צבחים, שגם משה רבנו היה כהן. אבל הוא הועיל והוא לא היה מבני אהרון, לא הצטווה על הטומאה. פנחס, אף שהוא היה מבני אהרון, מתי נתכנן פנחס? זאת אומרת, הגמרא במסכת צבחים, לא נתכנן פנחס עד שהרגו לזמרי. הוא היה יכול להתאמות. כן? אז אומר, זה הפירוש. אז לפי זה, אז זה אומר רבי יונתן אייבשיץ. יש כהנים שהכהונה שלהם מבני אהרון. אז הם מוזרים על טומאת כהנים. יש כהנים שיש להם דין כהונה. משה רבנו היה כהן. פנחס היה כהן, אבל לא מוזרים יותר טומאת כהנים. אז אומר, לפי זה תרץ רבנו, חיים קניבסקי, קושייה גדולה. הגאון רבי אברהם פלאצ'י, שדיברנו עליו, יש לו ספר על ענייני אברהם, אבינו בית כרכים. ספר אפלה ופלא. שם הוא שואל, קושיית המפרשים. כתוב שאברהם אבינו התחתן עם אגר פעם שנייה. כן? כתורה זו אגר. ככה מביא רש"י בסוף פרשת היסרה. עכשיו, אברהם אבינו והוא כהן לאל עליון. ככה אומרת הגמרא בנדרים לב. שניתנה כהונה לאברהם, מי זה היה? מי שיצא שם על המלחמה, שהקדים... שם, ממלכי צדק. כי הוא הקדים את זה. אז והוא כהן לאל עליון. אז אם כן, איך אברהם אבינו לקח גרושה? איך זה יכול להיות? אז אומר הגאון רב חיים קניבסקי, כיוון שיש הבדל בין כהנים של בני אהרון לכהנים שהם בני אהרון. אברהם אבינו היה כהן, אבל איזה כהנים נאסרו בגרושה? מישהו בני אהרון. אברהם אבינו לא היה בן אהרון, הוא היה כהן, אבל הוא לא היה בן אהרון. היה הגאון, האדמו"ר, משה מורדכי מלילוב. היה... יש לו ספר ברכת משה, הוא מביא כתוב לגבי יוסף הצדיק, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. רב ושמואל, חד אמר לעשות צרכיו נכנס. חס ושלום, יוסף הצדיק בא חס ושלום להיכשל בעבירה. אומרת הגמרא, באותה שעה בא דיוקנו של אביו, ונראתה לו בחלון. ואז הוא אמר לו, כולם צריכים להיות על אבני החושן, חס ושלום אתה תחטא, אוי ואבוי מה שיהיה, ועל ידי כן ניצל מן החטא. אז אומר, זה על דרך זו, יש לפרש כאן. אמור אל הכהנים, בני אהרון. תזכרו תמיד שאתם בני אהרון. ועל ידי כן, מה יצא מזה? לנפש לא יתאמה בעמיו. אתם לא תתרמו את עצמכם בחטאים, אלא תשמרו את דרך השם. כן. ובכן רבותיי, הגאון רב זלמן סורוצקין אומר פה על הרש"י, אמור אל הכהנים להזהיר גדולים על הקטנים. קודם כל נאמר שלושה פירושים, מה זה להזהיר גדולים על הקטנים. פירוש ראשון ששמענו ממורנו הרב סופר שנים רבות, השם יאריך ימיו בטוב, להזהיר זה לשון זוהר ודוגמה. ואני אפרש את הדברים כמו שהרב היה אומר. יש אחד, ביום שבת קודש אומר לבן שלו, בני יקי, שיום שבת לא ניתנו שבתות וימים טובים, אלא לעסוק בהם בתורה. אומר לו כל מיני מאמרים, או כתוב בתנת ואליהו, שבת יעשה כולו תורה. הוא אומר לו מאמרים. רואה שהבן שלו לא שומע לו. למה הבן שלו לא שומע לו? כי אחרי שהוא אומר לבן שלו, לך לתהילים, לך לשיעור משניות, מה הוא עושה? הוא עולה למיטה, ויש לו
מוספים והעיתונים, אפילו נגיד שזה עיתונים קשרים. והוא, איך אומר הרב סופר, הוא מקשה. בעיתון הזה קשור שסבר פלוני אמר כך, בעיתון הזה כתוב ששר אלמוני אמר כך, חרוע סטריה עד הדעת, צריך עיון גדול. אומר, אם אתה לא תהיה דוגמה אישית לבן שלך, מה עושים ביום שבת? אז מה אתה מצפה ממנו שהוא ילך, תגיד לו, ילך לתת תהילים? אומר, אתה צריך להקרין כלפיו דוגמה אישית, להזהיר גדולים על הקטנים. אנחנו הגדולים צריכים לתת דוגמה לקטנים. זה פירוש אחד. פירוש שני, אומרים המפרשים, ידוע שכותב רבנו תם, המיוחס לו בספר הישר, שיש ימי האהבה ויש ימי השנאה. אין אדם שהימים שלו הם סטטיים, איך שאומרים. יש יום, כמו שאומרים בערבית, יום עסל, יום בסל. לפעמים אדם קם, הכל הולך לו בטוב, הלימוד הולך בטוב, הכל הולך בטוב. יש ימים שאדם מתקשה. הוא אומר, אבל תדע, לא להתלונן לקדוש ברוך הוא להגיד, מה הקדוש ברוך הוא, איזה יום עבר עליי? תיקח את הימים שהקדוש ברוך הוא העיר להם, ותראה שלפעמים הקדוש ברוך הוא מאיר לך, ותשאב כל הימים הגדולים להזיר אותם על הקטנים. זה פירוש שני. פירוש שלישי, יש זוהר דפוס ליבורנו. שמה, בהקדמה, זה גם מורנו הרב סופר הראה לי את זה, כתוב, למה זוהר קוראים לו זוהר? למה ספר הזוהר של רשב"י הקדוש מתקרב יום הדילול הדילי? למה קוראים לו זוהר? אומר שמי שעוסק בלימוד הזוהר, פניו מזהירות. עכשיו, כתוב בספרים הקדושים, שגם בדורנו ילדים קטנים צריכים ללמוד זוהר כדי לתאר אותם. כנגד התומעה שיורדת לעולם, שגוברת בעולם, אומר הרבי מקומרנה, שגם ילדים קטנים, גם בחורים צעירים, כותב האור לציון בספר חוכמה ומוסר, שבחורים צעירים, מי שיש לו ילד ויכול לקרוא זוהר, יכול לקרוא אפילו עמוד זוהר, הוא יודע לקרוא שייתן לו, למה לא? אפילו שהוא לא מבין. אומר רבנו אחידה, שקריאת הזוהר בלא הבנה, עולה היא למעלה. זה לא כמו משנה, שאם אדם גורס משנה והוא לא מבין מה הוא אומר, אין לו שכר על זה. ויכול להיות לזה ביטול תורה. אלא הגרסה בזוהר, זה דבר גדול. אז אומר הרב, להזהיר גדולים על הקטנים. ספר הזוהר, שהוא מזהיר פניו בדורות שלנו, גם הגדולים וגם הקטנים. אז אמרתי לכם, מה אור לציון אומר? שכל בן תורה, בסוף היום, כדאי שלפני שנתו, יגבד 2 או 3 דפים זוהר. למה? כי זה מביא לידי טהרה ויראת שמיים. אנחנו מדברים עכשיו בעומק הזוהר, ללמוד עכשיו מקדש מלך, וללמוד אור החמה, וללמוד אור יקר של הרמק. פשוט, לגרוס זוהר, זה להזיר גדולים על הקטנים. אבל כמו שאמרנו, שואל הרב זלמן סורוצקין, למה המצווה הזו מוזרים הגדולים על הקטנים? הרי בכל התורה כולה אדם צריך להלחין לילדים שלו את המצוות. הנה עכשיו ספירת העומר. אדם צריך לדאוג, לחנך את הבן שלו לספור את העומר. וגם אם הוא שכח יום אחד, פוסק מרן הרב עובדיה, שמותר לו להמשיך לספור בברכה, זה מצוות חינוך. או אתה רואה את הילד שלך מנסה לחלל שבת. צריך לחנך אותו, אסור לחלל שבת, להרגיל אותו. או אתה רואה את הילד שלך אוכל בלי הכשר. צריך להזהיר אותו. למה במצווה הזו באה התורה ואומרת להזהיר גדולים על הקטנים? אז הוא אומר, יסוד גדול, אומר רב זלמן סורוצקי. אומר, כאשר אבא אומר לבן שלו לא לגעת באבן בשבת, אז הילד הוא פיקח. הוא מרים את העיניים שלו, רואה שכל הילדים לא נוגעים באבן בשבת. אז אומר, סימן שזה אסור. טוב, הרי זה כשאבא שלו אומר לו, בני, שצריכים לאכול מאכל כשר. אז הוא רואה, הנה כל הילדים בכיתה, תמיד שואלים את הרב, זה כשר? כן, לא העיקר הכשר, איך אמר חמת ציון, צריך לאכול כשר, לא בהכשר, בכל אופן, צריך שיהיה כשרות. אז, אבל, בתומת כהנים, אומר רב זלמן סורוצקין, בואו נתאר לעצמנו, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיהם, שנותיהם של כל גדולי ישראל. הנה יש לוויה, היה לוויה של הגאון רב חיים קניבסקי. מי לא רוצה לבוא לו ללוויה או לשאת את המיטה של הגאון רב חיים קניבסקי? פתאום אבא שלו בא ואומר לו, בוא הנה, כהן, תזהר, אל תתקרב למיטה. אז עכשיו הוא מסתכל על כל הילדים הישראלים, מה הוא רואה? שכולם רצים לבית קברות, רצים לשם. אז יכול להיות שהוא יגיד לאבא שלו, תראה, אני לא רוצה לשמוע לך. בשלם המוקצה, הסתכלתי על כולם, ראיתי שלא מתקטנים מוקצה. כשר, ראיתי שכולם אוכלים כשר. אבל פה, מה אבא שלו מזהיר אותו פתאום? הוא אומר לו, לא,
אל תתקרב. אומר, לכן במצווה הזו באה התורה ואומרת להזהיר גדולים על הקטנים. פה אתה צריך להיזהר יותר, כי הוא יגיד, מה, אנחנו צדיקים יותר מכולם? תראה, כל הרבנים הולכים ללוויה. לכן פה אתה צריך להסביר לו, ידידי היקר, לנו יש קדושה. כהן הוא מקודש, זה לא מליצה. יש לו קדושה, שאם חס ושלום הוא הולך לבית קברות, הוא מחלל את הכהונה שלו. לכן הייתה התורה צריכה להזהיר. כן. אמור אל הכהנים, לנפש לא יתאמה בעמיו. אומר הילקוט הגרשוני, לפרש את הפסוק הזה בדרך רמז. אומר, אמור אל הכהנים, שיזכרו תמיד שהם בני אהרון. שהם צריכים להידמות לאהרון וללכת בדרכיו. למה? אומרת הגמרא בברכות דף אי, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע. אם ניצחו, מוטב. ואם לאו, יעסוק בתורה. בראתי יצר הרע בתורת התבלין. אם ניצחו, מוטב. ואם לאו, יקרא קריאת שמע. אם ניצחו, מוטב. ואם לאו, יזכור לו יום המיטה. זה באחרונה. למה יום המיטה מביא עצמות לאדם? כל זה טוב אצל ישראל. אבל הכהנים לא יכולים לשבר את היצר שלהם על ידי התעסקות במתים. כי הכתוב אומר הפסוק עליהם, ואמרת עליהם, ללא לא יתאמה בעמיו. אז מה הם צריכים לעשות? הם צריכים להידבק בדרכיו של אהרון באמצעות עסק התורה. כמו שאומר התנא באבות, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. על ידי שהכהנים יתעסקו בתורה, אז הם יוכלו להכניע את יצרם. כן. אחרי זה אומר הפסוק, ופאת זקנם לא יגלהו. תשמעו סיפור נורא. יש אגדה של פסח, תורת חיים. זה כל מיני אספה של ביאורים וסיפורים על הגאון רב חיים קניבסקי. מסופר שם שהאברך מלא עקבות הגיע לרב חיים קניבסקי עליו השלום. וסיפר שחבר שלו רוצה שהוא יתרום לו כליה. יש תשובה ביביע, אומר שם הרב דן בזה, האם אפשר לתרום כליה, זה חובל בעצמו. הרב מסיק שלפי מה שאומרים הרופאים היום, אפשר לאדם להיות עם כליה אחת. ולכן מצווה רבה היא אומר הרב, שאם האדם יודע שקרובו או חברו צריך כליה, שיתרום לו כליה, זה הצלת נפשות. אז מה שאל אותו אברך? הוא אמר אותו אברך, לרב חיים קניבסקי שידוע שהיה בקי בכל התורה כולה, אומר, הוא כהן. עכשיו, אם יוציאו לו כליה, יכול להיות יש לו מום. זה מום פנימי. האם יבנה בית המקדש, הוא יוכל לעבוד בבית המקדש? זה היה הספק שהוא שאל את רב חיים קניבסקי. האם הוא יכול לתרום כליה, וכיוון שזה מום פנימי וזה לא ניכר, הוא יכול לעבוד בבית המקדש? עוד דין מה? לא, גם הוא. טוב. אמר לו, רב חיים קניבסקי הביא לו ראיות. ידוע שרב חיים קניבסקי התחיל לעשות ספר על קודשים שנקרא דרך חוכמה. זה חלק אחד הוציא. אמר לו, אין בעיה. אתה יכול לתרום בנפש חפצה. זה לא יפסול אותך מכהונה. הוא פנה לצאת. ואז רב חיים קניבסקי אומר למשמשים שלו, תקראו לו בחזרה שייכנס. טוב. אומר לו רב חיים קניבסקי, עד שאתה שואל, אם אתה תתרום כליה, כן, אם תהיה פסול לכהונה, אתה כבר פסול לכהונה. אמר לו, מה? למה? אמר לו רב חיים קניבסקי, אויל ואתה מגולח זקן, כהן שאין לו זקן, פסול לעבודה. חזר האברך הזה לארצות הברית, תהיה לחפש, איפה כתוב שכהן שאין לו זקן, פסול לעבודה? פסול, ככה, לא משנה, אתה צריך להאמין לרב, זה אתה צודק. הגאון רב חיים קניבסקי, כל מי שהיה בא אליו מגולח, היה אמור לו לגדל זקן. ובמיוחד, ודאי שגם הבסלי, זה פשיטה. ובמיוחד, אנשים שלא היה להם ילדים. אז אני שמעתי ממנו. אמר למה? אומר, הילד אוהב לסחוב את הזקן של אבא שלו. תגדל זקן, יהיה סיבה להביא לך ילדים. שהילדים ימשכו לך את הזקן קצת. ככה הוא היה אומר. ויש לזה, נראה לי, אם אני לא טועה, יש לזה מקום בבן איש חי, אולי אני עכשיו לא מונח בדבר. בכל אופן, תהיה לחפש את הסקל המצוות, תהיה לחפש. שאל את הגאון רבי יצחק זילברשטיין, שהוא היה גיסו של רב חיים קניבסקי, השם יאריך ימיו, מה מקור דברי הרב חיים קניבסקי? הביא לו הרמב"ן בפרשה שלנו. הרמב"ן אומר, ופאת זקנם לא יגלהו, שאם היה הכהן מגלח, אינו ראוי לעבודה בבית המקדש. כמו שנאמר, ולא יחללו את שם אלוהים. כן. ואישה גירושה מאישה לא ייקחו.
ידוע דברי הגמרא בגיטין דף צדיק, שנחלקו שם המחרמים, מתי מותר לגרש את האישה. בית שמאי אומרים, לא יגרש את האדם את אשתו, אלא אם כן מצא בה ערוות דבר. אם חס ושלום היה איזה דברים אסורים, אז מותר לאדם לגרש את אשתו. ובית הלל אומרים, בגלל, אפילו הקדיח התבשילו. שאול, הגאון הפשוט שבדרון, מה? בגלל שאישה שרפה פעם אחת את האורז, אז יגרש אותה הבן אדם? איזה מין דבר זה? מה קרה? השרפה לא את האורז, מה אני, מה? גדולי ישראל לא היה אכפת להם, אבל אפילו אדם רגיל, מה קרה? נשרף האורז, עכשיו תלך לבית דין, תעשה גט, מה קרה? אמר רב שלום שבדרון, לכל אישה קורה שנשרף לה התבשיל. אבל אם היא אישה טובה, היא לוקחת את השכבה העליונה של התבשיל שלא נשרף, נותנת לבעלה, ולעצמה היא מגרדת את השכבה השרופה מתחתית הסיר. אם היא ככה ככה, לא, אני מדבר שלא נשרף, אם היא ככה ככה, 50%, 50%, היא תתחלק עם בעלה בשווה. גם היא וגם בעלה יאכלו מעט מהמבושל, מעט מהשרוף. אבל אישה רעה, אמר רב שלום שבדרון, היא נוטלת לעצמה את השכבה העליונה, ולבעלה נוטלת רק את החלק השרוף. זה מה שאומרים בית הלל. אם הקדיח התבשילו, שרק את התבשיל שלו, את מה שהיא נוטלת לו, את השרוף, את החלק השרוף, אישה כזו כדאי לגרש אותה. למה? זה מראה שפנימיותה לא, לא הכי, כמו שאומרים, לא, לא זה. וקידשתו כי הקדחם אלוקיך ומקרוב, קדוש יהיה לך, קדוש אני השם מקדישכם. זוהי הלכה שצריך לקיים אותה. שנמצאים בסעודה, שנמצאים באיזה מקום, צריכים לקרב ולקדש את הכהן. לא משנה איזה עדה הוא. אסור להוציא לעז על, לא להגיד זה כהן פרסי, זה כהן ככה. הגאון הרב בקשי דורון עליו השלום, שהוא תשובה בבניין אב. על העניין הזה שאומרים שהכהנים הפרסיים ככה וזה, הוא אומר זה הוצאת לעז. מי שאומר את הדברים האלה. צריך לקדש את הכהן. אבל, שואל המהר"ל צינץ, רבי הלב צינץ, בספרו מלוא העומר, מה העניין שכתוב כי את לחם אלוקיך הוא מקריב למצוות וקידשתו? אלא, אומר, בגמרא בחולין, הגמרא דנה בדף י' א', מניין שהולכים אחר הרוב. אז הגמרא אומרת, אחת הראיות, כתוב שאת ראש העולה היו לוקחים ומקריבים אותו על גבי המזבח. שואלת הגמרא, הרי את ראש העולה היה אפשר לחצות כדי לבדוק אם נקרב הקרום של מוח. אם נקרב קרום של מוח, זה טריפה. איך אתה מקריב את זה על גבי המזבח? ולא כתוב בתורה שצריך, או בגמרא, שצריך לקחת את ראש העולה, את הראש של העוף, ולפתוח אותו, ולבדוק מה זה טריפה או לא. אלא מה? רואים מכאן שהולכים אחר העוף, וכיוון שעל פי רוב המוח של העוף הוא שלם, אז הוא בחזקת כשר. אומר אותו דבר לגבי כהונה. גם לגבי וקידשתו, אדם יגיד, אולי הכהן הזה, מי אמר שאבא שלו כהן? אולי זה לא מצווה לקדשו, אחרי יש לו הוכחות על זה, אחרי יש לו עדים על זה. וגם אם אבא שלו מוחזק לכהן, מניין שזה אבא שלו? אלא זה אומר, הקורבנות מוכחים את זה. כמו שבקורבנות אנחנו הולכים אחרי הרוב, ולא בודקים, זה טריפה, לא טריפה, למה? כי הולכים אחרי הרוב. אומר, זה, אומר הרב, זה מה שכתוב. וקידשתו, כי אתה ככה הוא מקריב קדוש יהיה לך, כמו שהוא מקריב את הקורבנות. אתה לא אומר לו, תבדוק את קרום המוח, ניקב, לא ניקב, למה? כי אתה הולך על פי הרוב. גם פה, רוב הכהנים, יש להם חזקה, אנחנו הולכים על פי הרוב. לכן צריך לבקר את הכהן. כן. עכשיו, רבותיי, יש לנו עוד דבר שרציתי לדבר עליו, שצערנו צריך חיזוק. והוא אישה בבתוליה ייקח, אומר מען החידה בספרו נחל קדומים, והוא בגימטריה 18. רמה זה דברי חז"ל בין 18 לחופה. מוסיף החידה, אישה בבתוליה ייקח, סופי תיבות, אישה, סופי תיבות של אישה זה ה', בבתוליה זה ה', 10. ייקח, האות האחרונה של ייקח זה 8, 18. אחרי צריכים להזדרז. וצריכים פה לעורר על אותם ראשי ישיבות המונעים את הבחורים להתחתן מוקדם, שזה עוול נורא שאין כמותו. יש איזו ישיבה שהבחור מתחתן, זורקים אותו מהישיבה, הוא לפני גיל 22. אוי להם ואבוי להם. לא שווה כל התורה שלהם. אני לא מפחד להגיד את זה. אני הייתי אצל הגאון רב חיים קניאבסקי, עליו השלום. כל פעם שהייתי אצלו, הוא היה שואל אותי, בן כמה אתה? אמרתי לו, הרב, אני בן 19, למה אתה לא מתחתן?
אז כשרוצים את רב חיים קניבסקי לגבי הבחירות, שצריכים לבחור עוד פלונית, לוקחים את רב חיים קניבסקי. אבל לא שלא, למה לא שומעים לרב חיים קניבסקי שהוא אומר שצריך להתחתן מוקדם? על מי ייקח את העוונות של הבחור הזה שהוא עכשיו רוצה לישא אישה שהיצר בר מינן ברחובות משתולל? שסיפר, מספר פעם אחת אפונוביצ'רוב, רבי יוסף שלמה קנמן, בא לבקר את רבי יואל מסתמר. אז שאל האדמור, רבי יואל מסתמר, את האדמור, את הרב מפונוביץ', מתי מתחתנים אצלכם בישיבה? אז הרב מפונוביץ' אמר לו, מתחתנים בגיל 22, 23. שאל אותו האדמור מסתמר, מה עם ההלכה של בית 18 לחופה? אמר לו הרב, אצלנו מעריכים ב-18. אז אמר לו האדמור מסתמר, מי שמעריך ב-18 עלול להפסיד את הקדושה. אז אחרי צריך, כמו שאמרנו, צריכים להיזהר בדבר הזה. כל אדם, איך הרב יעקב יוסף שמעתי ממנו, זה היה בשיעוריו האחרונים, בחוליו, היה אומר, לא צריך לפחד מראשי הישיבות, גם אם ראש הישיבה מאיים, שהוא לא יבוא לסדר קידושין, שלא יבוא. יש הרבה מי שיסדר קידושין. ואם הוא יגיד לך שהבחורים לא יבואו, הם כן יבואו, אין לך מה לדאוג, הבחורים יבואו, אין לך מה לדאוג, יבואו כדי לאכול את העוף, הם יבואו. לכן צריך, כמו שאמרנו, הרי זה אומר הפסוק, ושמרתם את המצוות. שמרתם מצוותיי ועשיתם אותם אני השם. רש"י אומר, ושמרתם זו המשנה. ועשיתם זה המעשה. אומר החתם סופר, 70 פנים לתורה. אומר החתם סופר, יש פירוש נוסף. הפסוק אומר, ואביו שמר את הדבר, יעקב אבינו המתין וציפה לקיום החלומות של יוסף. אומר החתם סופר, כאן באה התורה ואומרת לנו, שלא רק לעשות את המצוות, אלא האדם צריך להשתוקק, להקות ולצפות, מתי הוא יעשה את המצווה. יש גמרא בשבת סמך ג' עמוד א', אומרת הגמרא, אמר רב חינינא בר אידי, כל העושה מצווה כמאמרה, אין מבשרין אותו בשורות רעות. שנאמר, שומר מצווה לא ידע דבר רע. אמר רב אסי ואיתמר רב חנינא, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, הוא מבטלה. מה זה מצווה כמאמרה? אומר המהרש"א, שים לב לאיזה פסוק הגמרא הביאה. כל העושה מצווה כמאמרה, שנאמר שומר מצווה לא ידע דבר רע. אומר, מה זה מצווה כמאמרה? שאדם מצפה ומשתוקק מתי תבוא המצווה לידי ויקיימנה. זה מצווה כמאמרה. מה מובטח לו? דבר אחד, כל העושה כמצווה כמאמרה, אם מבשרים אותו בשורות רעות. דבר שני, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, הוא מבטלה. מספרים על הגאון מווילנה, שהוא במוצאי יום טוב האחרון של פסח ושל סוכות, לא היה יושן. למה? הוא היה ממתין כמה ימים, אצלו זה היה 8 ימים, כן? הוא היה יום טוב שני של גלויות. לא, אנחנו תפילין, מה עם התפילין? אחד אומר, בר מינן, יש לו איזה הקלה, הנה, לא צריך להניח תפילין, חול המועד. כן? אבל אדם פה אנחנו רואים שצריך להשתוקק למצווה. כמו שמבאר האור החיים, שמור את יום השבת לקדשו, האדם יהיה מצפה וממתין מתי תבוא השבת. אבל יש עוד פירוש, מה זה, ושמרתם את המצוות. אומר הגאון הפשוט שבדרון, שמרתם את המצוות, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. מה זה מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה? אם באה מצווה לידך, אל תגיד, עוד שעה, עוד שעתיים. יש כאלה, אתה שואל אותם, ברך את ברכת האילנות? לצערי, הפסדתי. למה? כי הוא אמר לך, אני אצא מחוץ לעיר, מגיע ראש חודש ניסן, תעשה ברכת האילנות. אבל שואל רב שלמה שבדרון, למה התורה רמזה את הרמז הזה של ושמרתם את המצוות, מצווה לידך אל תחמיצנה, דווקא בעניין שמירה מהמצות. אמר אבשלום שבדרון תירוץ גאוני. אמר, כדי שמצה תהיה חמץ, לא צריך לעשות פעולה כלשהי. עצם זה שאתה לא מתעסק, די אם אתה מניח את המצה בלי עסק, כל זה שעשוי ממים וקמח, אם לא עושים בדבר, ממילא היא מחמצת. אומר לכן, דווקא רמזת לנו התורה ומדגישה, מצווה בעדייתך תחמיצנה. דע לך, כדי לקלקל את המצווה, אין צורך בעשיית פעולה שלילית. אם אתה לא שומר עליה, היא נפסדת ומתקלקלת. אדם מברך ברכת המזון. כתוב בגמרא, אם אדם לא אמר ברית ותורה, לא יצא ידי חובתו. טוב, אדם אומר ברית ותורה. אבל יש אדם באמצע ברכת המזון, הוא שמע שצריך לעזור לאישה. מה הוא עושה באמצע ברכת המזון? מתחיל לאסוף את הכלים ולאסוף את הצלחות וזה. הכל טוב ויפה, צריך לעזור לאישה, אבל ברכת המזון זה דאורייתא. תשב, תברך ברכת המזון כמו שצריך. מצווה דאורייתא זה לא דבר ש... לא דבר של חסידות או משהו. לכן אדם צריך להתרכז במצווה. זה מה שאומר רב שלמה שבדרון. אם אדם לא יחשוב, הוא יכול לאבד את המצווה ברגע אחד.
זה לא שהוא צריך לעשות איזה פעולה כדי לאבד את המצווה, אלא עצם זה שהוא לא מתייחס, לא נותן כובד ראש למצווה, זה כבר הוא באבד את המצווה. לכן ושמרתם את מצוותיי, תשמרו מהיצר הרע שעורב על האדם לגנוב את המצווה. זה הפירוש. אבל יש עוד פירוש. השייח אומר, ושמרתם ועשיתם, אומר, מכל מצווה שיהודי עושה נברא מלאך. לפי המצווה, ככה המלאך. אם המצווה נעשית בלי מחשבה, בלי התבוננות, בלי התלהבות קדושה, אז המלאך לא הכי נראה הכי בסדר. אם המצווה עם התלהבות זה, אז אומר, ושמרתם את מצוותיי ועשיתם אותם. אתם עושים את ההוויה של המצוות, את המלאך הנולד מן המצווה. איך המלאך ייראה? זה תלוי במצווה שלך. יזכנו השם יתברך לקיים את כל המצוות בשלמות, בשמחה, בהתעוררות. אמן, כן יהי רצון. תודה על השיעור הרב, תודה רבי אדיר. תודה רבי שמעון.